אז אני ממש שמחה שיוצא לי ככה לעלות לבמה אחרי הפאנל, כי האמת שהם קצת הרימו לי להנחתה. אני גם מתוודה, אני לא מסכימה עם כל הדברים שהדוברים פה אמרו, אז אני מקווה שיהיה לנו מעניין. לי קוראים הדס גבאי לרום, ואני המנכ"ל של עמותת נובה. עמותת נובה מספקת שירותי ייעוץ לארגונים חברתיים, אבל יש לי ממש מעט זמן לדבר איתכם, אז אני לא אתעכב על זה יותר מדי. יש לי רק 15 דקות כדי לשכנע אתכם במשהו מאוד משמעותי. רק 15 דקות כדי לשכנע אתכם שהדרך שבה כיום משקיעים כספים בעמותות היא לא אפקטיבית. רק 15 דקות כדי לשכנע אתכם שכשמסתכלים על תקציב ממוצע של עמותה בישראל, יותר מדי כסף הולך לפעילות השטח ופחות מדי כסף באחוזים הולך לפעילות התקורה. יש לי רק 15 דקות כדי לשכנע אתכם שהם רוצים מהעמותות לעשות טוב מאוד, לעשות טוב יותר, לעשות השפעה חברתית, אבל בפועל אין להם את הכלים המקצועיים לעשות את זה. וחברים, בסופו של דבר, במי שזה מתנקם, זה לא בעמותות, זה במוטבים שלנו, וזה באג'נדות החברתיות שאותם אנחנו באים לשרת. אתם תראו פה הרבה מאוד שקפים באנגלית, זה לא בגלל שאני רציתי להיות נחמדה עם כל דוברי האנגלית כאן, זה גם מאוד חשוב, אלא בגלל שכשנובה הלכה וחקרה את הנושא הזה של השקעה בבניית יכולות בארגונים ובתשתיות ניהוליות, כמעט ולא מצאנו חומר בעברית. כמעט כל חומר רלוונטי היה מחול, בעיקר מארצות הברית, שם מתפתח שיח בשנים האחרונות ער ונוקב על הנושא הזה. ובארץ הוא עדיין ממש בחיתולים. לפני שככה נצלול, אני רוצה טיפה שנעשה איזה ישור קו טרמינולוגי. אז מה זה capacity building, בניית יכולות בארגונים? האמת היא שזה נורא פשוט. בסופו של דבר זה להשקיע בכל דבר שיוכל לגרום לעמותה לעשות עבודה טובה יותר ולהגיע ליותר אימפקט. ואתם בטח שואלים אותי מה זה כולל ההשקעה הזאת? אז זה כולל הרבה מאוד דברים. ואין מצב שאני הייתי זוכרת לבד, אז אני רשמתי לי. אתם מוכנים? אז זה הולך ככה. זה כולל פיתוח ועד מנהל, פיתוח הנהלה, העלאות של שכר, גיוס של אנשים חדשים, השקעה במשאבי אנוש, פיתוח מנהיגות בתוך הארגון, פיתוח משאבים, ניהול כספים, שיווק, יחסי ציבור, תקשורת פנים ארגונית. תהליכים אסטרטגיים, תשתיות ידע, תהליכי למידה פנים ארגוניים, פיתוח של הכנסות עצמיות, הערכה, מדידה, תפעול, לוגיסטיקה ויכולות משפטיות. וואי, זה כולל המון דברים. יש עוד מושגים שהם לא בדיוק זהים, בטח שלא כלכלית או חשבונאית, אבל הם גם באים לתאר את אותו עולם תוכן. overhead, תקורה, כל כסף שמושקע במטה ולא מושקע בשטח. managerial infrastructure, תשתיות ניהוליות, מה שמושקע בעמותה כדי שתוכל לנהל את הפעילות כמו שצריך, ו-Management and Administration Cost, הנהלה וכלליות, כולכם פה מכירים את זה מהדוחות הכספיים שלכם. בסופו של דבר הכל בא לתאר עולם של השקעה של כסף במטה. כארגון שנותן ייעוץ, אנחנו נתקלים כל הזמן במצוקה של הלקוחות שלנו, סביב זה שאין להם מספיק כסף להשקיע במטות שלהם ומה ההשפעה של זה עליהם. אני בכלל אשתף אתכם בדילמה של יועץ. כשאתה יועץ אתה רוצה מצד אחד לבנות עם הארגון משהו ולתת מסקנות שאתה מאמין שיביא לכמה שיותר השפעה בסופו של דבר, והרבה מאוד פעמים זה השקעה בכוח אדם, בשיווק, ב-IT, בדברים כאלה, ומצד שני מאוד חשוב לך שהמסקנות האלה יהיו ישימות. אז אנחנו שואלים את המנכ"לים של העמותות, חבר'ה תגידו זה משהו שאתם תוכלו לממן, והרבה מאוד פעמים התשובה היא לא. והמצוקה הזאת שאנחנו רואים, לא רק אנחנו נתקלים בה, אלא גם ארגוני תשתית אחרים, ארגונים אחרים שנותנים ייעוץ לעמותות, שגם נתקלים באותה סיטואציה, וזו הסיבה שאנחנו בברית ארגוני התשתית, פורום של ארגוני תשתית שיושב ביחד, החלטנו בחודשים האחרונים שזה נושא שאנחנו רוצים לטפל בו, לקדם את המודעות אליו בציבור ובקרב בעלי עניין בתוך המגזר השלישי, ומה שאתם רואים פה היום זה חלק מזה. אני מתארת לעצמי שחלק פה אולי אפילו כבר פנו אליהם, וחלק זה פעם ראשונה שהם שומעים על הנושא הזה. אבל אני רוצה ככה לבקש את עזרתכם עכשיו. כל מה שאני אמרתי עכשיו זה מניסיון של מעל ל-150 פרויקטים, אבל אנחנו לא עשינו על זה שום מחקר, ולא שאלנו מעולם פורום גדול של אנשים מה דעתם על הנושא. ויש לנו פה הרבה מאוד אנשים, מעמותות, משקיעים חברתיים, מקרנות, אז אני הייתי רוצה להשתמש בחוכמת ההמונים שלכם, ולהבין
מה אתם חושבים על מה שאני אומרת פה? אז אנחנו נעשה את זה בצורה הבאה. אני אראה לכם ציטוטים של מנכ"לים מחוץ לארץ, מארצות הברית, על דברים שהם מוצאים שקשה להם איתם. ואני רוצה לראות כמה אתם מזדהים עם האמרות האלה. וזה יהיה מאוד פשוט. אם אתם מאוד מזדהים, תמחאו כפיים ממש ממש חזק. אם אתם לא מזדהים כל כך, תמחאו כפיים חלש או אל תמחאו. בסדר? אוקיי. אז מנכ"ל אומר, בגלל השכר הנמוך במגזר העמותות, תפקידי מפתח בעמותה שלו, לעתים קרובות מאוישים על ידי אנשים צעירים שחסרים את הניסיון וההכשרה הרלוונטיים. מה אתם חושבים על זה? אוקיי. אולי הבחורה פה ממנפאוור צדקה. עוד ציטוט. ההשקעה הנמוכה שלנו בטכנולוגיה מובילה לקריסת מערכות. אם אנחנו בארגון הזה היינו ארגון עסקי, ההשקעה שלנו ב-IT הייתה פי 5. ציטוט אחרון, בגלל שמשרות ניהול בעמותה לרוב נחשבות כעלויות מטה, overhead, הן אלו שהכי קשה להצדיק אותם לתורמים. אוקיי. עכשיו אני רוצה שנחליף רגע את משחק התפקידים, אני רוצה לשאול אתכם משהו אחר. תדמיינו לרגע שאתם התורמים. אתם יכולים ככה להתרווח בכיסא, לנשום עמוק, אפילו לעצום עיניים. יש לכם 100,000 שקל לתרום. זה פעם ראשונה שאתם הולכים לתרום 100,000 שקל, זה הרבה כסף. החלטתם כבר שאתם הולכים לתת את הכסף הזה. אתם חיפשתם במשך הרבה מאוד זמן עמותה שתהיה יקרה לבכם, וגם מצאתם אותה. מצאתם עמותה שאתם מאמינים בה, מאמינים בצורה החברתית שלה, ופגשתם את המנכ"ל, והוא נראה איש ממש ממש מצוין. ישבתם איתו לקפה ואמרתם לו, אני רוצה שאתה תחשוב, מה הכי חשוב לך לעשות ב100,000 שקל האלו? תחשוב על זה יום-יומיים ותכתוב לי במייל. אז המנכ"ל אמר בסדר, הלך הביתה לחשוב, ואחרי יומיים אתם מקבלים ממנו מייל, והוא אומר לכם שב100,000 שקל שלכם מה שהוא הכי הכי רוצה לעשות, זה להביא לו מזכירה. מי תורם? אוקיי. יש לנו אחד צדיק, שני צדיקים בסדום. 3, 4, אוקיי. אבל אני בכוונה מעלה את השאלה הזאת, כי בסופו של דבר, תרומה לתקורות זה גם עניין רגשי וזה עניין לא פשוט, וכדאי שאנחנו כל הזמן נשאל את עצמנו, גם אם היינו תורמים, איך אנחנו היינו מתייחסים לזה, ואני גם אחזור לזה בסופו של דבר בסוף, במה שאנחנו כארגונים חברתיים יכולים לעשות אחרת. אז במגזר העסקי רבותיי לא מפחדים מלהשקיע בתקורה, תעשיות משקיעות עד ל50% מהכסף שלהם במטות, ואתם יודעים למה? הסיבה מאוד פשוטה, כי זה פשוט מחזיר את עצמו. ארגונים עסקיים הם לא טיפשים, המשקיעים שלהם לא טיפשים, הם שמים דולר איפה שהם מאמינים שהם יקבלו $2 חזרה, ובמגזר העסקי זה עובד. יותר מעניין מכל התעשיות השונות שאתם רואים פה ועלויות התקורה הממוצעות של החברות בהם, מעניין להסתכל על העמודות בכחול. העמודות בכחול אלה תעשיות של שירותים. שירותי תקשורת, שירותי תוכנה, שירותי בריאות. הממוצע של התקורה אצלם זה 34%. גם אצלנו במגזר השלישי יש ארגוני שירותים. ארגונים שמטפלים בבעלי מוגבלויות, ארגונים שמטפלים בקשישים, ארגונים שמטפלים בנוער וסיכון. מה ההשקעה שלהם בתקורה? כנראה שהיא הרבה יותר נמוכה, ויכול להיות לזה 2 סיבות. או שהעמותות הן סוג כזה של ארגונים שיכולות לעשות עבודה מדהימה, אבל הן לא צריכות הרבה כסף למטה. הן ישויות מיוחדות כאלו. או שהסיבה היא הדרך שבה המגזר השלישי ממומן. אני מאמינה שהסיבה השנייה היא הנכונה, אנסה להראות לכם אותה. אחד הדברים שמאפיינים את המגזר השלישי זה שהמשאבים שלנו, כלומר מאיפה שמגיע הכסף, לא ממש מחוברים להצלחה שלנו, כלומר לאן הכסף הולך ואיזה השפעה חברתית אנחנו מצליחים לעשות איתו. זה אומר רבותיי שיכולות להיות עמותות שעושות עבודה מדהימה בשטח והם יהיו על הפנים בגיוס משאבים, ויכול להיות גם הפוך. ובניגוד למגזר העסקי שבו הלקוחות שלנו, אם הם צורכים את השירותים שלנו, כנראה שהשירות שלנו טוב והם נותנים לנו כסף, ואנחנו אחר כך כבעלי עניין בתוך חברות עסקיות מחליטים איפה הוא יושקע. במגזר השלישי זה לא ככה. אנחנו בנובה תמיד אומרים שזה הפרדוקס הכי גדול של לנהל עמותה. מכאן מתחילות המון בעיות.
בסופו של דבר, מה שזה אומר, זה שאנחנו צריכים, לא משנה מה העבודה שלנו בשטח, אנחנו צריכים לשכנע את התורמים שההשקעה בתקורה זה הדבר הנכון לעשות. האם זה פשוט? אני רוצה שתראו פה את התמונה הזאת שמתנדב אצלנו, שעבר יועץ בחברת בוסטון קונסלטינג גרופ בארצות הברית, עבד השנה עם עמותת מעשה דרך נובה. הוא היה לפני שבוע באיזה כנס ובאמת ידע שהעניין הזה מעניין אותנו והוא שלח לי את התמונה, הוא אמר תראי זה פרופסור אורי גניזי, תראי את המחקר הזה שהוא עשה. הוא הלך והוא שאל מדגם מייצג של תורמים בציבור הרחב, כמה כסף אתם תתרמו לעמותה מסוימת? אבל הוא עשה שתי קבוצות. בקבוצה אחת הוא אמר לתורמים שיש משקיע אחר שמכסה את כל עלויות האוברד של העמותה. כלומר, כל שקל שהם ייתנו, כל דולר, זה היה בארצות הברית, כל דולר שהם ייתנו הולך ישירות לפעילות השטח של העמותה. אתם רואים את העמודה מימין? זה כמות התורמים שהסכימו, מעל 800. לקבוצה השנייה, הוא לא אמר את זה, הוא פשוט שאל אותם אם היו רוצים לתרום לאותה עמותה בדיוק. אתם רואים את העמודה הכי שמאלית? זה כמות התורמים שהסכימו לתרום, קצת יותר מ-300. והמחקר הזה של אורי, הוא לא היחידי. מחקרים בארצות הברית מראים שיותר מ-50% מהציבור האמריקאי מאמין שלעמותה לא צריך להיות יותר מ-20% עלויות תקורה, אבל מה שיותר מדהים מזה, מחקרים מראים שכשתורמים מחליטים למי לתרום, יותר חשוב להם כמה תקורה יש לעמותה מאשר התשואה החברתי שלה. חברים, זה נתון שהדהים אותי כשאני שמעתי אותו. אבל זה הציבור הרחב, והציבור הרחב אולי לא מבין ואולי לא יודע, ויש הרבה פערים ודעות דומות על מגזר שלישי. אז בואו נדבר על קרנות. שם נעשה המחקר של בריטספן, חברת ייעוץ מאוד מאוד גדולה, שהלכה ובדקה כמה קרנות מוכנות להשקיע באוברד. והיא מצאה את הדברים הבאים. קודם כל היא מצאה שקרנות מוכנות להשקיע בין 8 ל-25% בתקורה. בקרנות שהם בדקו. אבל מה שיותר מעניין, היא מצאה את הדפוס הבא. אתם רואים את העיגול הזה? זה לא עיגול שלנו, זה עיגול של בריטספן, אני רק העתקתי אותו. היא מצאה את הדפוס הבא. היא אמרה, לפנדרס, לקרנות, יש ציפיות שהן לא ריאליסטיות מעמותות. הן רוצות שהן יעשו הרבה מאוד במעט מאוד תקורה, והן גם מתקשרות את זה לעמותות. לפעמים התקשור הוא בצורה ישירה וברורה, רואים את זה אפילו כבר בכל קורא להגשה של מענק, לפעמים התקשור הוא יותר סמוי, אבל כך או אחרת עמותות מבינות ומתיישרות. ואז הן עושות את אחד משני הדברים הבאים. או שהן לא משקיעות בתקורה כמו שהן היו רוצות, מורידות את העלויות שם, וזה פוגע בפעילות שלהן, או שהן לוקחות את העלויות האלו ומחלקות אותן בין כל מיני פעילויות. אתם מכירים את זה? שנגיד לוקחים עלות שיווק ושמים קצת על הפעילות הזאת, קצת על הפעילות הזאת, קצת על הפעילות הזאת, וככה נראה כאילו התקורה שלהם היא נמוכה יותר מאשר מה שבאמת המציאות. קרנות מקבלות המון בקשות מעמותות, פותחות אותם, והפלא ופלא, כל מה שהעמותות מבקשות נע בין 10, 15, 20%. אז הקרנות מרגישות שהן נמצאות בטווח. וזה מה שבריטספן קוראים לו The Vicious Cycle, המעגל הפגום נקרא לזה בעברית. חברים, אנחנו חייבים לשבור את המעגל הזה ולהתחיל לפתח שיח שהוא יותר בריא והוא יותר כנה סביב הצרכים האמיתיים של ארגונים חברתיים. מה שעוד יותר מעניין זה כשבריטספן הלכו עם התוצאות האלה לכמה ארגונים וביקשו מהם לשתף אותם בכמה כסף הם ביקשו מקרנות לעומת כמה כסף באמת הם מוציאים על תקורה. תראו מה הם מצאו. כל הארגונים מוציאים על תקורה יותר ממה שהם מעיזים להגיד לקרנות, ובממוצע כל ארגון פה הוריד מעל 40% מההוצאה האמיתית שלו. כשאנחנו לוקחים את מה שהארגונים דיווחו עליו ומשווים את זה לגרף של המגזר העסקי, אנחנו רואים משהו מאוד מעניין. אנחנו רואים שבעוד שאותן תעשיות של שירותים נמצאות שם איפשהו סביב ה-34% תקורה, בעמותות אנחנו נמצאים סביב ה-19%. הדבר הזה הוא בעיקר עצוב כי מחקרים מראים שההשקעה בבנייה של יכולות ארגוניות בעמותה ובתשתיות ומטה בהחלט שמחזירה את עצמה. מחקר שהסתכל על IT, השקעה של $170,000 בעמותה, מביאה לתשואה של מעל $500,000. מחקר שהסתכל
על מחקר ופיתוח בעמותות, ובדק מה הקורלציה בין עמותות שמשקיעות במחקר ופיתוח לבין הצמיחה של עמותות. והוא גילה שעמותות שמשקיעות הרבה במחקר ופיתוח צומחות ב7% בממוצע, עמותות שלא משקיעות בכלל צומחות רק ב2% בממוצע. מחקר אחר של קרן מאוד מאוד גדולה בארצות הברית, שכבר הרבה שנים משקיעה בייעוץ לעמותות, והלכה ובדקה אחורה מה הייתה התשואה שלה על ההשקעה בייעוץ. היא גילתה שמעל ל50% אמרו שזה עשה מהפך בתוך הארגון, ו30% אמרו שהייתה לזה השפעה יותר מצומצמת, אבל עדיין השפעה נכבדה. תחשבו איזה פוטנציאל היה לנו אם היינו יכולים לממן לעמותות שירותים של פיתוח ושל ייעוץ, ואחר כך גם לממן את המסקנות מתוכם ולהוציא את הדברים לפועל. אני כמעט סיימתי, אבל אני רוצה עכשיו לפנות רגע לארגונים החברתיים ולהגיד שהנושא הזה של השקעה בתשתיות ניהוליות ובתקורה יש לו שני כיוונים ושני צדדים, וגם לנו יש תפקיד מאוד גדול. אם אנחנו רוצים שמממנים ישקיעו במקום שמייצר הכי הרבה השפעה חברתית, אנחנו צריכים לדעת בדיוק מה ההשפעה החברתית הזאת שאליה אנחנו מכוונים. אנחנו צריכים לדעת מה האסטרטגיה שלנו, מה המדדים שלנו, מה היעדים שלנו. אנחנו צריכים באמת למדוד את עצמנו, ואנחנו צריכים להיות מסוגלים להראות הצלחה. אם אנחנו רוצים שישקיעו אצלנו במטה, אנחנו צריכים להיות מסוגלים לחבר בין ההשפעה החברתית הזו שאנחנו מייצרים או רוצים לייצר, לבין מה שאנחנו באמת צריכים במטה, ואנחנו צריכים להיות מסוגלים לדבר על זה, ואנחנו צריכים שהמתנדבים שלנו יכירו את זה, והעובדים שלנו יכירו את זה, בוודאי שהוועד המנהל שלנו יכיר ויוביל את זה, וגם שהתורמים שלנו יכירו את זה. זה לא עולם שאפשר להפיל אותו רק על התורמים, ואני רגע רוצה להחזיר אתכם לאותה שאלה על מזכירה. אם אתם כמנהלים וכאנשים שיושבים בתוך ארגונים חברתיים לא יודעים באמת להאמין ולהסביר לעצמכם למה מזכירה זה הדבר שייצר בסופו של דבר הכי הרבה השפעה חברתית, הכי הרבה טוב למוטבים שלכם, אין שום סיבה שמממנים ייתנו שם את הכסף. זה קודם כל עבודה שלנו פנימה, ואני רוצה להזמין פה את הארגונים החברתיים לסדנת עמיתים שתתקיים בנובה בנושא הזה ב-15 ליולי, כשאנחנו נרצה לעבוד שם ביחד על שני דברים. הדבר הראשון, איך בעצם מתקשרים לתורמים צרכים אמיתיים שיש לנו בתחום של תשתיות ניהוליות, והדבר השני, אנחנו נרצה להציג לכם דברים שאנחנו בברית ארגונים יוצרים, יהיו שם גם עוד חברים בברית ארגונים, דברים שאנחנו בברית ארגונים יוצרים בפורום של ארגוני התשתית כדי לקדם את הנושא ולקבל את הפידבק שלכם. מי שרוצה להירשם מוזמן לפנות אליי במייל הזה, וכנ"ל מי שרוצה לקבל את המחקר של נובה על השקעה בתשתיות ניהוליות, מחקר שרובו מבוסס על מה שקורה בחו"ל. תודה רבה לכם.